אנחנו היום י"ז בתמוז צמים על מה שהיה, אבל גם על מה שהווה. אז מה שהיה, זה שלא ידענו לקבל את המתנות הטובות, המיוחדות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. לוחות ראשונים, שזה מדרגה הרבה יותר גבוהה מלוחות שניים, היינו צריכים לקבל את זה, והעדפנו במקום זה עבודה זרה של עגל, גילו עריות ושפיכות דמים. במקום לעלות למעלה, דווקא להישאר במדרגה נמוכה. אותו דבר, להעמיד צלם בהיכל. יש לך מקום שמביא אור לעולם, שלום לעולם, ברכה לעולם, והעדפנו למלא את ההיכל בעבודה זרה במקום בקודש הקודשים. אותו דבר ירושלים. לא ידענו את המתנה של ירושלים, העיר שחוברה לה יחדיו, שיש לה תכונות רוחניות שיכולות להקרין אור לעולם, אורו של עולם, ומילאנו את הדמים, אז הפסדנו אותה. ככה גם כן שרף הפסטומוס התורה, מתנות שלא ידענו לקבל אותן, וגם בדורנו. אנחנו מקבלים מתנות, לפעמים אנחנו זורקים אותן. קיבלנו את הר הבית, מה עשינו איתו? השארנו אותו בידי פראי האדם, ואנחנו רואים מה הם עושים איתו. במקום לקבל מתנה, לא השתמשנו בה, הפקרנו אותה, ואז היא מתהפכת עלינו. זה דבר יהודה ושומרון. קיבלנו את ארץ ישראל, מתנה מהקדוש ברוך הוא. אז אנחנו לא לוקחים אותה בשתי ידיים, בחצי יד, ברבע יד, באים פראי האדם ומנסים משם להקים עלינו מלחמה. צריכים לדעת, מתנות שהקדוש ברוך הוא נותן, הוא יודע מה שהוא עושה. לוקחים אותם, מטפחים אותם, משתמשים בהם להביא ברכה לעולם. נלמד, נתקן. יתהפך י"ז בתמוז, לששון ולשמחה לכל בית ישראל, אמן ואמן.